בוקר טוב לכל העצמאים במדינת ישראל. שמי אבירם טל, מתשובה צדק חברתי וארגונים ועמותות נוספים. רציתי להגיד לכם, בבקשה ממכם, כל העצמאים במדינת ישראל, מספיק רצחו אתכם, אנסו אתכם, שדדו אתכם. בבקשה ממכם, לא לבחור באף מפלגה. כל המפלגות של העצמאים הם שקרנים, רמאים, אינטרסנטים. אם יש לכם בעיה ברשות המיסים, אם יש לכם בעיה מול בנקים, אם יש לכם בעיה מול רשויות, בתשובה צדק חברתי יש לארגז כלים לעזור לכם. אנחנו לא גוף, אנחנו לא אנשים פוליטיים, ואנחנו לא אנשים של מפלגה. אנחנו עוזרים לעם שלנו. מועצת העם בקרוב תתכנס, של אזרחים חכמים, ישרים, בעלי יכולת לעזור לכם. יש להשאיר פרטים, כל מי שצריך עזרה, ללא אינטרס, אתם תקבלו. רק בבקשה ממכם, כל העצמאים, לא לבחור ולא להאמין באף אחד. הגיע הזמן שאנחנו, האזרחים, העם ואתם, נעשה סדר לבד. כל מי שבכנסת וכל מי שבמפלגה וכל מי שהולך למפלגה הוא שקרן, רמאי, גנב, ואל תאמינו לאף אחד. מספיק רצחו אתכם, אנסו אתכם, ולא נותנים לכם כלום. תודה, פנו אלינו, אנחנו מבטיחים לכם עזרה. בנקים, רשויות, רשות המיסים, וכל דבר אחר שתצטרכו. תודה ויום טוב.